מסתכלים מהחלון ושואלים את עצמכם לאן אתם הולכים ומה הולך לקרות, ואני אומר, טוב, אני תמחה, תמיד, תסתגל קצת, תכיר את המקום וקדימה לעבודה. ואני נוחת בניו יורק בשתיים בלילה, אני גם אוכל כשר בעוונותיי. זה לא אני, זהו, כאילו. אז אני גם אוכל כשר בעוונותיי, ורק יום אחרי זה גיליתי שבניו יורק יש יותר מסעדות כשרות מבתל אביב, אבל באותו ערב הרגשתי נורא נורא גלותי. והסתובבתי ככה בלב מנהטן בשתיים בלילה, התחלתי לחפש דברים שרים, נכנסתי לאיזשהו מקולת, AMPM כזה, ניו יורקי, ואני מתחיל לחפש, וכל מי שהיה פה בחו"ל שאוכל כשר יודע שאתם מחפשים או את היוג עם העיגול או את הקה עם העיגול, ועד שאתם מוצאים דבר כזה אתם מתרגשים, כי בטח יש איזה בית כנסת גם ביד. ובאמת אני מצליח למצוא מכל החנות הזאת רק איזה טאפו צ'יפס מאפה וקטשופ של איינץ. מי שנוסע לניו יורק, תדעו, קטשופ של איינץ קשה. ואז אני לוקח את הטאפו צ'יפס ואת הקטשופ וגם איזה שישיית בירות שקראתי באתר של חב"ד שאין עם זה בעיות, והולך למלון שלי וכבר 3:30 בערך בלילה, ואני מתחיל לנדב קצת מהקטשופ עם הטאפו צ'יפס, לוקח שוק מהבירה, מתחיל להיות כבר 4:00, השמש מתחילה לבצבץ, ופתאום עולה לי במחשבה, תוך כדי נגינה, המנכ"לית שלי שאומרת לי, עמדי, כשאתה שם תנסה גם לכתוב כמה שירים לא עצובים, בסדר? ואני מתחיל לפרוט את האקורדים, ובאחד האקורדים אני מגיע לאקורד היפהפה הזה. איזה יפה, וואה. הייתה מדלקה לי נורא מהראש ככה. תוך כדי הפריטה אני אומר לעצמי שלמדתי את השיר הבא, תכתוב אופטימי. תכתוב שיר שיגיד שמעכשיו יהיה לנו טוב.